אתה משחרר אותו עכשיו? תן לו ללכת, מה? לא עושה שום דבר רע. אני מדיף לתפוס אותו. הוא לא יכול לעשות כלום, זה נחש שמן חלקי, תראה. היי, אני יכול לנסות לתפוס אותו? היינו, הוא מנסה לתקוף, אתה קולט? קטן. תן לי לנסות לתפוס אותו גם. מה, בזנב? כן. שים אותו. אבל הוא לא הולך עכשיו כאילו? הוא הולך. זה לא יתקוף אותך, אתה קולט? לא, אל תתפס אותו על הראש, עזוב אותו. יפה, אה? אלי, תלמי אותי. חכה, בכלל אתה אומר, תשחרר אותו רגע. אני רוצה תמונה אחת איתו.